הסרט הזה מבחינתנו מבטא היטב את התפיסה הייחודית שמנחה אותנו ומלווה אותנו מ-day one בעצם, היום שבו וולבו נוסדה ב-1927. אמנם אין בו את התפאורה המקובלת בסרטים שלנו, לא ראיתם כאן מבחני ריסוק וקריות אוויר ומכוניות אוטונומיות וטכנולוגיות מתקדמות, אבל ראיתם את מה שחשוב באמת. ראיתם הרבה מאוד אנשים, כי זה מה שעומד בבסיס המחויבות שלנו בוולבו מהיום הראשון ועד היום, כי בסופו של דבר זה עניין של סדרי עדיפויות. יצרני רכב חייבים להחליט איפה הם משקיעים את הכסף. ולשמחתי הרבה, בוולבו אין בכלל שאלה. בוולבו זה ברור לחלוטין שמה שעומד בראש סדרי עדיפויות שלה, מעולם ולתמיד, זה בטיחות. ואני שמח מאוד להיות כאן היום, אנחנו מאוד גאים בוולבו בישראל לקחת חלק בפרויקט הנפלא שלכם, ואני מקווה שנהיה כאן גם עוד שנים רבות. אז כחלק מהמחויבות יוצאת הדופן שלנו לבטיחות והמוחלטת, כבר בשנת 2008 יצאנו עם חזון שאז נראה כמעט דמיוני, להגיע למצב של אפס הרוגים ופצועים בצורה משמעותית במכוניות חדשות של וולבו משנת 2020. ותוך זמן קצר הצלחנו לשכנע את ממשלת שוודיה שהדבר אפשרי והיא הצטרפה לחזון והתחייבה גם כן, אפס הרוגים בשוודיה. אגב, בשנה החולפת נהרג ילד אחד בשוודיה בתאונות דרכים. אנחנו מאוד מאוד קרובים להגשמת החזון הזה כבר היום. ספוילר כאן. וכדי לייצר מכוניות כל כך בטוחות, אנחנו חייבים להתמחות בבטיחות, חייבים לפתח תשוקה ללמידה ולנבירה מעמיקה ששמה אותנו במקום אחר. ולכן כבר משנת 1971 וולבו הקימה צוות של חוקרי תאונות דרכים שרץ ובודק ורואה מה קורה עם המכוניות אחרי שהן מעורבות בתאונה. הוא לא רק מוציא להן הומולוגציה ומשחרר אותן לכביש, אלא הם הולכים ובודקים ומתרשמים מהאופן שהמכוניות מתפקדות אחרי שהתרחשה תאונה. עד היום בוולבו בחנו 73,000 נפגעים ב-43,000 מקרים שונים. כל תאונה עם נפגעים ברדיוס של 100 קילומטר מבסיס החברה נבחנת. חוקרי תאונות הדרכים שלנו מגיעים לשם, מצלמים את המכוניות, מתעדים בדיוק, מבינים מהן הסיבות לתאונה, לוקחים את המכונית חזרה למרכז הבטיחות שלנו ומבינים איזה שינויים ניתן לבצע כדי להפוך את המכוניות לבטוחות עוד יותר. אבל אנחנו לא נעצרים שם, כי אם אתם בוחנים רק מה קורה עם המכונית אחרי התאונה, אתם מפספסים שלב מאוד מאוד קריטי וחשוב, וזה אותו אדם שיושב נוהג במכונית, נכון להיום לפחות. אז וולבו משקיעה משאבי מחקר אדירים בהבנת הנהג. הדגש המרכזי הוא על חיזוי התנהגויות שעשויות להוביל לתאונה. פיתוח מערכת בקרת העירנות, שזו המצאה העולמית של וולבו, שנכנסה לשימוש כבר בשנת 2007, והתרומה שלה לבטיחות היא יוצאת מן הכלל. אז אחת המסקנות הראשונות שהגיעו להן בוולבו, זה שאתם יודעים כולם, אני לא מחדש פה שום דבר לאף אחד, שסך הדעת זו רעה חולה. הרבה יותר מדי זמן שאנחנו יושבים במכונית ומסיעים אותה, אנחנו לא ממש נוהגים בה. לפי הנתונים של וולבו, 90% מתאונות הדרכים נגרמות בשל צורה כזו או אחרת של סך הדעת, בגלל שדעתנו מוסחת. לא רק זה, גם כשאתם עומדים ברמזור ומשחקים עם הטלפון שלכם, למוח שלכם לוקח 27 שניות אחרי שהרמזור התחלף שוב פעם לירוק והתחלתם לנסוע, כדי שהוא יגיע לתפקוד המלא שלו, שיעזור לו לתת לכם את הפקודות הנכונות בשעת הצורך. אז אמרנו, 90% מהתאונות נגרמות בשל סך הדעת, 25% מהזמן אתם בכלל לא נוהגים במכונית, אתם רק מסיעים אותה. ואני בטוח שאני לא מפתיע אתכם, כי אין כאן מישהו שלא משתמש בטלפון בשעת נהיגה, כן, אפילו אם הוא לא אוחז אותו ביד, הטלפון נמצא שם ודעתכם מוסחת, אז זה ברור. וזו מציאות שבוולבו קשה מאוד לחיות איתה, והם הגיעו למסקנה שעד שלא ימצאו דרך לחנך את הנהגים, אנחנו חייבים לעזור להם, להציל אותם מעצמם. בוולבו הנחת העבודה היא שלנו זה יקרה, לי זה יקרה, לכם זה יקרה, לכולנו זה יקרה, שסך הדעת יתפוס אותנו לא מוכנים, ולכן המכונית חייבת להיכנס שם לתמונה ולפצות על כך. ואז וולבו ישבה וכבר משנת 2008 פיתחה את המכונית החכמה, מכונית שיש לה יכולת לראות, להבין ולהגיב בשעת הצורך. וכך שורה שלמה של מערכות בטיחות חדשניות שמתערבות בשעת הצורך הוצגו משנת 2006 ועד היום. הרשימה הזו מתארת רק את מערכות הבלימה האוטונומיות, היא עוד ארוכה מאוד ונכנסת לתחומים רבים. אבל מבחינתנו
התשובה למכונית עם בטיחות אבסולוטית חייבת לעבור דרך המכונית האוטונומית. אנחנו חייבים בסיטואציות מסוימות פשוט לוותר על השליטה, לתת למכונית לעשות העבודה במקומנו. מכונית אוטונומית לא מזגזגת בנתיבים, ומכונית אוטונומית לא מתעייפת, ודעתה לא מוסחת, אבל היא מגיבה מהר יותר, והיא רואה טוב יותר, כי היא מסתכלת לכל הכיוונים בו זמנית. והיא מסוגלת לנתח מצבים מורכבים בצורה הרבה יותר טובה מהדרך שאנחנו מגיבים באותן סיטואציות. וכבר בשנה הבאה, בשנת 2017, אנחנו הולכים לעלות 100 מכוניות לניסוי רחב היקף של אוטונומס דרייבינג, ונשיא וולבו, אקן סמואלסון, התחייב על כך שאם מכונית אוטונומית תהיה מעורבת בתאונה, אנחנו נישא בעלויות, אנחנו נישא באחריות לתאונה הזו. זה לא אומר שמכוניות אוטונומיות לא תתנגשנה, זה רק אומר שהן תצלחנה להגדיל בצורה דרמטית את ההגנה שהמכונית מספקת לנוסעים. אנחנו מדברים בעצם על תא נוסעים עתידני. הקונספט נקרא קונספט 26, והוא בעצם יוצר טרנספורמציה לתא הנוסעים שמביא אותה להתאמה מלאה בין אופי השימוש לבין העיצוב בעצם של תא הנוסעים שמשתנה בזמן אמת. אז יש לנהג שלושה מצבי נהיגה, רילקס, שבו הוא פשוט נינוח ונותן למכונית לעשות העבודה, בוחר בנהיגה אוטונומית אם תרצו. יש מצב קריאייט, שבו הוא יכול לעבוד, ליצור, לראות סרטים. ולשמחתנו הרבה, יש גם מצב דרייב, אבל אומרים לו שאתה נוהג, אז תנהג, רק תנהג. עזוב את הטלפון, עזוב את כל מסיכי הדעת האחרים. כשאתה רוצה לנהוג, תנהג. כשאתה לא רוצה לנהוג, תן המכונית לעשות העבודה במקומך. כי אי אפשר לעשות שני דברים בעת ובעונה אחת, זה מאוד פשוט. ולשמחתי, אנחנו מתקרבים מאוד לעבר הגשמת החזון שלנו. המכונית האוטונומית קרובה מתמיד, אבל היא עדיין רחוקה למדי. אנחנו עושים צעדים נחושים מאוד לעבר המכונית האוטונומית, אבל אנחנו לגמרי לא שם. יחלפו כמה שנים טובות עד שאנחנו נצפה במכוניות אוטונומיות לחלוטין, ואנחנו נכנסים מאוד מאוד בזהירות ובשיקול דעת אל התחום המרתק הזה. כבר בשנה הקרובה יעלו שני דגמים חדשים של וולבו בעלי יכולות חצי אוטונומיות. בשלב הראשון רק בכבישים מהירים, עד מהירות מרבית של 120 או 130 קילומטר לשעה על פי המותר בחוק. המכוניות האלה מסוגלות לשמור על מיקומן בנתיב, הן מסוגלות לשמור על מרחק קבוע מהמכונית שלפניכם, והן לא זקוקות למכונית שנוסעת מלפנים בעצם כדי להתמצא במרחב. אז כבר בשנה שעברה השקנו מערכת דומה, ואז הגבלנו את המהירות ל-50 קמ"ש, התוצאות הנהדרות, וזה הדור השני של המערכות. עוד שתי מערכות שאנחנו מכניסים לשימוש בחלק מהמכוניות החדשות שלנו כציוד תקני. לא מדובר בתוספת השלום, כל וולבו, מדגם XC90 ו-S90, תצויד במערכות האלה כסטנדרט. המערכת הראשונה היא מערכת נפלאה שוולבו המציאה, World First, בלימה אוטומטית בצמתים, במקרה שקיימת סכנת התנגשות. רואים? אי אפשר לעשות שני דברים בעת ובעונה אחת. אז המכונית, כאן רואים המכונית השנייה בשיירה, מזהה את הבלון שמדמה מכונית ומתבצעת בלימה אוטונומית. כמה תאונות יכלו להימנע אם יותר מכוניות היו מצוידות במערכת הזו. בסך הכל מדובר ברדאר שמשולב במצלמה, עם אלגוריתם מאוד מתקדם וחכם ויעיל, וברגע שקיימת סכנת התנגשות, המכונית לוקחת שליטה ובולמת אוטומטית. ומערכת נוספת, שהיא קצת פחות פופולרית בישראל, אבל 5% מהנפגעים בתאונות דרכים בשוודיה הם של פגיעה בבעלי חיים גדולים, היא מערכת לבלימה אוטונומית מפני בעלי חיים גדולים. במקרה שלנו זה קצת יותר גמלים, שונה טיפה מהסביבה המוכרת בשוודיה, אבל יעיל לא פחות. זהו חברים, אני הייתי רוצה להזמין אתכם אלינו כאן לעמדה של וולבו, ואני אשמח מאוד לארח אתכם בנסיעות מבחן, וכל מי שחפץ בחומר נוסף ומעוניין לדבר איתנו על בטיחות, אז אנחנו כאן איתכם. תודה רבה.